כל אלו ועוד דיברתי לפני זמן קצר עם גדי איידלהייט, בואו נשמע את זה. כמו בכל שבוע אנחנו מדברים עם גדי איידלהייט, כותב הבלוג הפופולרי פרשת השבוע. שלום גדי. שלום, ערב טוב. ערב טוב. אנחנו מדברים על פרשת שלח, ובסיום הפרשה, פרשת המרגלים הופיעה פרשייה על מפילים. אז מי היו אותם מפילים ומה הם עשו שהם זכו לכינוי הזה? זו פרשייה מאוד קצרה, והיא חותמת את כל מסע המרגלים. למסע לאחר שניתן העונש, יצטרכו להישאר 40 שנה במדבר, בני ישראל מתאבלים מאוד. והתורה ממשיכה שאני אקרא את הפסוקים, והשכימו בבוקר ויעלו אל ראש ההר לאמור הננו ועלינו אל המקום אשר אמר אדוני כי חטאנו. למעשה קמים בבוקר, תופסים את הראש, מבינים מה הם עשו ורוצים לשנות. עכשיו לא כתוב מי הם היו, לא כתוב כמה הם היו, אבל יש להם בוודאי כוונות טובות. ובאופן מאוד מפתיע משה אומר להם, לא, אל תעלו, אתם עושים משהו שהשם לא מרשה, אתם עוברים את פי השם, זה לא ילך לכם, אתם תפסידו, אתם תנקפו לפני אויביכם, המלאקים והכנעני נמצאים שם, ואותם אנשים עדיין מנסים להעפיל אל ראש ההר. זה מין איזה סוג של ביטוי, הם לא מגיעים לשם, כי חשוב שהמלאקים והכנעני שהם יושבים בהר, הם יורדים ומכים ומכים אותם, ולמעשה כולם נהרגים במלחמה. אז מה היו המניעים למעשה הזה שלהם בעצם? אז לא כל כך מופיע המניע, אבל יש את המילים כי חטאנו, מנסים אולי לחפר על החטא שלהם מצד אחד, כי הם מבינים שהם עשו טעות. הם אולי רוצים לזרז את הקץ, כלומר לחכות 40 שנה במדבר, אומרים לא, בואו נעלה ובמלחמה ונלחם ונראה שאנחנו באמת משתדלים. גם שמשה אומר להם שאתם לא תצליחו, ולמעשה שאתם כנראה טיפלו, מודיע להם, הם עדיין לא מבטרים על הרעיון וממשיכים. אולי יש להם איזושהי העדפה למות בקרב מתוך ניסיון כן לעשות משהו, מאשר עכשיו לשבת 40 שנה בסופו של עבר גם למות במדבר. אבל אלה כנראה המניעים. אתה אומר הם טעו, אבל זה חוכמה בדיעבד להבין שטעית אחרי שקיבלת עונש גלות של 40 שנה, זה לא חוכמה גדולה. נכון, וזה אבל אולי מה שהם ניסו לשנות, רצו להראות מעצמם שהם יכולים בכל זאת לשנות את הגזרה, אבל לא, הם לא הצליחו. ואם נדבר על העונש שלהם, הרי הם כולם נהרגו, והחזרה בתשובה הזאת לא התקבלה, אבל אם אפשר להגיד שבכל זאת ניסו לחזור בתשובה, אז למה העונש כזה חמור? אני לא בטוח שזה עונש, אלא יותר בוא נראה שזה מעין תוצאה. דיברנו על זה קצת שבוע שעבר, הכיבוש של ארץ ישראל היה צריך להיות כיבוש ניסי, הזכרנו את זה בפסוק שבאי בנצוע ארון, דיברנו עליו, אז באי בנצוע ארון, זה אומר משה קום אדוני ויפוץ אויביך וינוסו מסנך. כלומר ברגע שאהרון נוסע בצורה ניסית, כבר האויבים נעלמים וזזים הצידה. זה כמו כזה מגנט שלילי שמפנה את הדרך. ובאמת משה מדגיש להם והתורה מדגישה שהם יפילו למלחמה, אבל אהרון ומשה לא משהו מקרב המחנה. ובמלחמה רגילה, ואולי זה גם מה שהמרגלים אמרו, שבאמת העם היושב בארץ ישראל הוא עם חזק ויהיה קשה להילחם בו, וזה באמת נכון. המרגלים לא שיקרו בנושא הזה, כלומר הם אמרו את האמת, אבל הם לא הדגישו שהמלחמה לא הייתה אמורה להיות מלחמה רגילה, אלא מלחמה שהיא הרבה יותר ניסית. וכשאותם מעפילים מנסים במלחמה רגילה, אז במלחמה רגילה באמת זה לא כוחות, והם מפסידים, ובוודאי שזה גם לא היה כל הצבא של העם, אלא רק חלק ממנו. באמת גם כשנכנסו לארץ ישראל, לאחר אותם 40 שנה, רק הקרב הראשון ביריחו היה קרב ניסי, אבל אחר כך כל המלחמות כבר היו צריכות להיות מלחמות רגילות, וזה הפספוס הגדול בנושא המרגלים, שהמלחמה המיוחדת הזאת לא יצאה בסופו של דבר אל הפועל. לסיום, מושג הפלה מוכר לנו בקונטקסט אחר לגמרי מתולדות המדינה. יש קשר בין המושג המונח התנכי למונח הציוני של קום המדינה? אני חושב שכן. הדבר בא לידי ביטוי בפואמה מתי מדבר של ביאליק, כתבתה באודסה לפני 110 שנים. הפואמה מאוד ארוכה, לא מקריא פה כמובן את כולה. אני אלך לשורות שמדעתי המוכרות ביותר. זה די באמצע, אנחנו גיבורים, דור אחרון לשיעבוד וראשון לגאולה אנחנו, כמובן זה נכון ליוצאי מצרים שיצאו מהשיעבוד ועמדו להיגר, אבל כמובן זה מדבר גם על התחייה הציונית. והוא ממשיך שם ואומר, וזה פסוקים שקצת לי כאדם דתי קשה לקרוא, אבל בוודאי זה מבטא את הציונות החילונית של אותה תקופה ואת הרצון שחיכינו והמשיח לא בא ואנחנו צריכים לעשות משהו.
וממשיך ביאליק, אם עשה סאל מימנו את ידיו וארונו ממקומו לא ימוש, נעל נא איפה בלעדיו. וזה בדיוק מה שכתוב בתורה, שארון נשאר במקום והעם ממשיך לעלות, והם ממשיכים בקריאה הננו ועלינו ההרה. כמו שבמדבר זה לא הצליח, גם אצל ביאליק, מי שמכיר את כל הפואמה, זה לא כל כך הצליח, ובאמת שם זה נקרא מתי מדבר, כי בסוף מתו במדבר, אבל לא ספק, הציונות היה ברור לה שיוזמה צריכה לקום מלמטה, כלומר אי אפשר רק לחכות שדברים יקרו מעצמם ובאופן ניסי, וזה גם מתאים לציונות הדתית בסופו של דבר שמשלבת בין הדברים, אז אין לי בעיה עם התפיסה הזאת. אבל פה הפלה היא איזושהי התרסה נגד השלטון, וזה בוודאי הפלה בתקופת המנדט הבריטי, בוודאי שהפלה לארץ ישראל הייתה התרסה נגד השלטון הבריטי, שגם שהוא מונע מאיתנו ולא רוצה שנעלה ומנסה לחבל במאמצינו, אנחנו נעלה ונפיל לארץ ישראל. כן. וזה גם לא הפעם הראשונה שהציונות לקחה מונחים או מושגים או סיפורים דתיים ועיצבה אותם בהתאם לצרכיה, אז יש לזה תקדימים. בכל אופן, גדי איידלי, תודה רבה לך, ושיהיה המשך שבוע נפלא. כן, תודה לכם, להתראות. להתראות.